כאן חדשות ערוץ 12, אנחנו נראה מה יש בכמיין, נשאל אנשים שאלות ועל כאן ועכשיו. זה לא רעיון, אל תדאג. נלך לנו, כזה תעשה את זה יותר מקודם. בואו, אני נלך לחפש אנשים, אפשר לראות אוטו ישן. בפנים יש, היינו יכולים לראות כזה שחור. אוקיי, יש לנו פה סכנה. נמשיך. נחפש אישה או איש שידעו לנו איך לענות על השאלות שלה. כן, נחפש. שתדע לנו להגיד על השאלות של כאן ועכשיו. ילדה, כמה אנשים יש בכמיין? 50 בערך. תשובה נכונה. אולי זאת תהיה אותו הילדה. אנחנו רואים קצת מצוי. נמשיך. זה ילדה! תגידי, כמה זמן מנקים תפוחים בכמיין? כמה זמן? כמה זמן? לא יודעת? טוב, נלך למישהו. טוב, נחפש עוד אישה. סליחה, גברתי. היה עוד אישה, אנחנו לא יודעים. כמה זמן מנקים את הפחים אצלכם? 3 שבועות בערך. אפשר לעלות עוד שאלה? אוקיי. איילה, אישה כלשהי, האם כיף לך כמה שכונות יש פה? אני לא יודעת בדיוק, אבל איפה שאנחנו נמצאים בו, אנחנו קוראים לו המושב הישן, שבנו אותו יותר אחר כך. ושם יש את הקרווילות, שהם רק קרווילות, אוקיי? חכו, נעבור להפסקת פרסומות. טרוז ג'נסר לא זז. שאלה לאדוני, מה עושים עם בין ממדים? בקרווילות אין מגניות, יש ממדים. אויב בייבי. עומד למשרד הביטחון. היי! תסתכלו, בית של אישה. בכמיין מפנקים אותנו. תסתכלו איזה בית. תסתכלו. תערפו לי מהבית, הצילו! תקשיבו, יש פה אנשים לרב זהב. תעשו לייק ותלחצו על הפעמון. תלדסו.